היי, כרמית פריד, סגנית אחות אחראית במחלקת כתר ברמב"ם. נחמד מאוד היה להגיע אתמול אחרי משמרת ליוזמה של תושבות הקריה. היי, שמי מור ברנד, אני תושבת קריית שמואל. רנית ואני יזמנו את המיזם הזה כדי להגיד תודה לכל הדברים הרפואיים בקריה באשר הם. תוך 12 שעות אספנו את הכסף מכל אנשי הקהילה שתרמו כולם. ביקשנו משלושה עופים בקריה שיעפרו את כל העוגות כדי לייצר פרנסה לעסקים מקומיים שאין להם פרנסה כרגע. תודה רבה לקהילת קריית שמואל, ממש מחמם את הלב. משהו קטן כדי להגיד תודה לצוותים הרפואיים ולמשפחות שלהם שעובדים ימים כלילות ונותנים את כל כולם בשבילנו בתקופה הזאת. אז פשוט תודה.